מדיטציית ניקוי רגשי ועדינות לעצמי. עצמי עיניים. קחי נשימה עמוקה דרך האף. ונשבי לאט כאילו את משחררת את כל מה שלא שלך. שוב נשימה רכה פנימה. האוויר נכנס, ממלא את בית החזה באור ונשיפה. משחרר את כל כובד, כל מחשבה שלא משרתת אותך עוד. תרגישי את כפות הרגליים שלך על האדמה. דמייני שורשים עדינים יוצאים מהם ונשלחים עמוק אל תוך לב האדמה. שורשים אל אור ורקות. האדמה מחבקת אותך, עוטפת אותך באנרגיית יציבות ובאהבה אמהית. ועכשיו דמייני מעל הראש שלך קרן אור בהירה, יורדת מלמעלה, ממקומות גבוהים, נקיים, נוגעת בקודקוד הראש שלך, בעדינות, ונכנסת פנימה, שוטפת את כל הגוף שלך, באור רך ומרפא. האור והאדמה נפגשים בתוכך, בלב שלך. שם במרכז החזה נוצר מפגש בין שמיים וארץ, בין רוח לכוח. נשמי לתוך הלב שלך. דמייני את הלב נפתח באור ורוד לילך ומזמין פנימה אהבה. תגידי לעצמך בשקט, כמו תפילה, אני בטוחה, אני עטופה באהבה, אני מרפאה דרך עדינות. עכשיו אפשר לדמיין כמו ענן רך של אור סביב הראש, שמתאר את המחשבות, ואור נוסף שמלטף את הבטן ומשחרר רגשות ישנים, פחדים, דברים שהחזקת יותר מדי זמן. עם כל נשיפה משהו נמס. עם כל נשימה נכנסת אהבה חדשה. עוד רגע אחד של שקט. פשוט להיות כאן עם עצמך, באהבה בלי מאמץ. להרגיש את הלב מתרחב באור. ולפני שחוזרים, תגידי בשקט, תודה לאמא האדמה שמחזיקה אותי. תודה לאור שמנחה אותי. תודה לעצמי שבחרה רכות. ותודה לבורא. נשמי עמוק. ותחזרי לאט אל הגוף שלך.